אחרי אימון בגשם. אז מה קורה בימי סיירות שיש גשם? קודם כל, להתקיים יום סיירות, אז בואו כמה טיפים מאוד חשובים. קודם כל, לגביכם באימונים, תתאמנו בגשם, לא קורה כלום. כמובן צריך לשים לב, לא להתאמן במקומות שאפשר להחליק בהם, לבוא לבושים חם, לבצע את האימון עם כובע על הראש, אפשר חם צוואר, ובסוף האימון להתעטף טוב, לשמור את הדברים במקום מוגן. עכשיו לגבי היום סיירות. קודם כל אתם צריכים לעקוב אחרי ההודעות, כי בדרך כלל, אם השבוע הוא שבוע שמש, אין שום בעיה. אבל אם מדובר על חורף, אתם צריכים לעקוב טוב טוב, בדרך כלל מודיעים מהצבא על ערב קודם, האם יתקיים או יתבטל יום הסיירות. עכשיו, עוד כמה דברים. לפעמים היום סיירות מתחיל, כי אם יש גשם קל, אז היום סיירות מתחיל, אבל פתאום הוא מתעצם, אז היום סיירות יכול להיפסק. עם גשם קל עושים, גשם חזק, דוחים, מבטלים. עכשיו כמה דברים, קודם כל אם דוחים לכם את היום סיירות, בדרך כלל הוא יהיה לקראת הסוף. כלומר אם אתם בתחילת ינואר, הוא יהיה באמצע סוף ינואר. כלומר תשימו לב, בדרך כלל יש שבועיים, אם יש מזג אוויר, שומרים שבוע שלישי לטובת העניין. אז זה קודם כל שתדעו, לעקוב אחרי ההודעות, בסדר? זה שיהיה סגור. עכשיו מה קורה אם התחלתם יום סיירות והפסיקו אתכם? ופה תשימו לב את הכלל שהרבה פעמים חניכים שלנו שואלים אותנו ואומרים, רגע, לתת הכל להתחלה, לשמור כוחות, ואני חוזר על זה כל פעם. לא שומרים כוחות, עובדים חכם, נותנים את המקסימום. למה? כי יכול להיות שאחרי שעה ביום סיירות פתאום יהיה גשם מבול, ואז מפסיקים ומחליטים לא להזמין אתכם עוד פעם, אלא על סמך מה שעשיתם יקבעו את התוצאות. יודיעו לכם. עכשיו תחשבו. שעשית את האלף בסדר, כי אם לא עשית אתה לא מתחיל את היום סיירות, ואז מתחילים סדרי הגעה. אתה נותן אבל לא נותן הכל, כי אתה יודע שיש אחרי זה דיונות ויש אחרי זה עוד דברים, ואז פתאום מפסיקים אחרי שעה. והלקח הוא, תזכרו, תמיד תשקיעו, כלל ברזל, לא רק יום סיירות, גיבוש, בצבא, במסלול, לא משנה איפה, תשקיעו תמיד, כי אתם מה שנקרא בונים, צוברים נקודות, בסדר? לימים חורפיים, פה תרתי משמע. מה הכוונה? אם הפסיקו את היום סיירות אחרי שעה וקובעים את התוצאות, אם השקעתם, אז הסיכוי שלכם יעבור גבוה. ואם תכננתם, שמרתם כוחות וכל מיני דברים, פעלתם לא בחוכמה, ואז יודיעו לכם ב-SMS, מצטערים, לא עברתם את היום סיירות. לכן חבר'ה, קודם כל, מבחינת מזג האוויר, לסיכום, קודם כל להתאמן בכל מזג האוויר, למעט מזג האוויר מסוכן, קיצוני, כמו רעמים, ברקים, שיטפונות, מזג האוויר קיצוני. מזג האוויר שרק קר ויש גשם קל, אין שום בעיה להתאמן, עם ביגוד נכון ששומר עליכם. ולגבי ימי סיירות, להשקיע הכל. כי אם ידחה לכם יום סיירות, סבבה. אבל אם אתם עושים אותו והוא מופסק ויקבעו על סמך זה את התוצאות, מה שנקרא, מי שהשקיע מגיע. ומי שלא, יאכל את עצמו על זה שהוא לא הפיק את הלקח ולמד להשקיע את הכל כל הזמן. זהו, שיהיה לכם בהצלחה, מוזמנים לעשות לייק, סאבסקרייב מי שעדיין לא עשה, ושיהיה לכם חורף חמים ונעים. ביי ביי.